בוקר אחד, שטוף אור, שני ארנבים חברים קמו ונהנו מהחום הרך של השמש. ברימבל, גדול, רגוע ורך להפליא, ישב בעיניים חצי עצומות, סופג את האור. ולולה, כלילה וחולמנית, דמיינה שהיא צפה על ענן, שנראה באופן חשוד כמו עוגיה. אני חושב שכדאי שנמצא מקום מושלם ליד הנחל, אמר ברימבל. מקום שנוכל לשתות בו תה, לחרסם עוגיות ולא לעשות שום דבר חשוב. אפה של לולה זז בתנועת התרגשות קטנה. רעיון חלומי. נביא את הקומקום ואת העוגיות למצב רוח טוב. וכך הם יצאו לדרכם, מקפצים אל האחו יחדיו. הבוקר היה שקט, ורק לחש העשבים נשמע. פרפרים צבעוניים התעופפו פה ושם, כאילו הובילו את הארנבים אל זרם המים. כעבור זמן קצר, הגיעו אל הנחל. הוא זרם בין שיחים גבוהים וסרחים ירוקים, וזרח כמו זכוכית מנצנצת. הארנבים עמדו והביטו בנחל מוקסמים. כל ניצוץ נראה כמו כוכב קטן שקרץ רק להם. אבל האדמה על גדת הנחל הייתה בוצית ודביקה. ברימבל כימת את מצחו. איך נוכל למצוא כאן מקום מושלם לשבת ליד הנחל? לולה נגעה בסנטרה, חושבת. ואז אוזניה התרוממו לפתע. יש לי רעיון. נשוט עליו, כמו מלאכים, על סירה מלכותית. ובכן, גזע עץ שנדמיין שהוא סירה מלכותית. הם הביטו סביב, ומצאו כמה בולי עץ גדולים. הם דחפו ומשכו, אבל כלום לא זז. הגזע הזה כבד מדי לשני ארנבים קטנים כמונו, אמר ברימבל. אז הם גלגלו למים בול עץ קטן יותר. אך הוא היה קטן מדי בשביל שני ארנבים. תראה ברימבל, צחקקה לולה. הגזע הזה נראה בדיוק כמו העוגיות שלנו בתה. בטנה השמיע גרגור של רעב, וברימבל צחק כל כך שכמעט התגלגל אל הבוץ. לבסוף מצאו גזע בינוני. אולי בדיוק מתאים בערך. שני החברים הארנבים טיפסו על הגזע ונתנו לזרם לשאת אותם. הרוח דגדגה את שפמם, צפרדעים הציצו בין קני הסוף, ודגים כסופים הבהבו מתחת לזרם. אף אחד מהם לא דיבר עכשיו. העולם סביבם זמזם בעדינות, כאילו גם הנהר נרדם לאיתו. כעבור זמן מה, ראו גדה קטנה מכוסה עשב רך. הם חתרו אליה בכפותיהם, ויצאו אל החוף הירוק והחמים. השמש שפכה עליהם אור זהוב, רך ומתוק, כמו דבש חם. הם אספו כמה ענפים, מצאו מעט עשב לימון, והדליקו אש קטנה. לא עבר זמן רב, והקומקום החל לשיר מנגינה שקטה. ריח התה מילא את האוויר. הם מזגו לעצמם ושתו בשקט. לולה לגמה ונהנחה באושר. ברימבל העמיד פנים שהוא רציני, אבל הוא חייך בכל זאת. כשהעוגיה האחרונה נעלמה, הם שכבו זה לצד זו על הדשא. השמש חיממה את פרוותם, והרוח הקרירה ליטפה את פניהם. הם נשמו עמוק,
פנימה והחוצה. פנימה והחוצה. והרגישו שלווה מתפשטת בגופם. הם הרגישו מחוברים לאדמה כמו מגנט. ויחד עם זאת, גם כלילים ומרחפים מעלה אל השמיים. הם כבר לא הרגישו קטנים או לבד. הם הרגישו שייכים לאור, לאדמה, ואחד לשנייה. וכשהאש כבתה לעשן דק, והנחל לחשש כמו רוח נושבת, ברימבל ולולה עצמו את עיניהם, ונרדמו ברכות אל תוך חלום.